ראשונה של השיר שייצג את ישראל בתחרות האירוויזיון 2015, כתבנו אודי בצלאל ליווה את הזמר הנבחר נדב גדג'. ערב טוב לכל צופי הערוץ הראשון וערב טוב לך יעקב. אני מזמין אתכם לראות את כל העבודה הקשה שעשינו וההכנות לשיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, וזהו, תהנו. 1999, ישראל מארחת את האירוויזיון. באותה שנה ממש, הפציע לאוויר העולם מי שייצג את ישראל באירוויזיון 2015. מגיל קטן זה הדבר הכי שאני עושה, מוזיקה. אז כאילו אין איזה משהו ספציפי שכאילו בגללו אני מחובר לזה. זה בתוך התכונות שלך. Salam from Austria. This is Conchita. I just wanted to wish you a fabulous night. I'm very excited. You wouldn't know me at all. מה אתה חושב על קונצ'יטה שזכתה בשנה שעברה באירוויזיון? קונצ'יטה. זה קטע מדליק. אין מה לעשות. ברור שהיא חיה את זה ביום יום שלהם. כי זה מה שהיא. אני רואה את זה לפחות ככה, שהרבה דברים באירוויזיון, שאתה בא עם משהו מוזר, אז אנשים מדלקים. את המסע לאירוויזיון התחיל נדב בעונה השנייה של הכוכב הבא של טדי הפקות ושידורי קשת. שם זכה בייצוג ישראל בתחרות הזמר האירופית. מדליק אותך לעשות אירוויזיון? לא חשבתי על זה אף פעם. אז בא לי לעלות לחצי גמר. בא לי לעלות לגמר. אני רואה את הפזמון, הקולות יהיו הכי זרוקים, כאילו. I'm golden boy. ישראל זכתה 3 פעמים בתחרות, אך לצערנו ב4 השנים האחרונות ראינו את הגמר מרחוק. אני יודע את גודל הדבר, ועכשיו כשכאילו פתאום אני נכנס לזה, אז אני נכנס ב100%, לא יעזור. כרגע יש לי תפקיד מסוים, צריך כאילו להביא נחת מסוימת לכולם. הופעה בתחרות הזמר הגדולה בעולם מלווית בלחץ אדיר וקשה לבוגרים ולצעירים כאחד. מעצבן אותך שמתייחסים כל הזמן אומרים גיל 16, גיל 16? מעצבן בקטע שלפעמים אומרים את זה סתם כהערה. מה אתה אומר להם? כלום, מה אני יכול להגיד? אני באמת גיל 16. אבל שאומרים לי את זה אני סותם, אני שומר בלב, אבל אז אני כאילו מנסה להראות עוד יותר שהמספר הזה זה סתם חרטה. בתחילת החודש נבחר השיר גולדן בוי, אותו כתב והלחין דורון מדלי. חלום הכי גדול שלי בחיים. חלומות מתגשמים. חלומות מתגשמים במחשבה בוראת מציאות. אמרתי שאנחנו הולכים להרכיב את אירופה, וזה החלום הכי גדול, להרכיב את אירופה. אז אנחנו הולכים להרכיב את אירופה. בתכלס הוא מתחיל די עצוב. כאילו, אני שבור. בלב. בוא נעשה חזרה. זמן רגע? אני לא יודע איך אני ארגיש יום אחרי האירוויזיון, וגם אם אני ארוויח שקל לשעה, אני אמשיך לנסות ולהילחם. We're gonna see each other in May in Vienna for the 60th Eurovision Song Contest. כל מה שנשאר לנו זה להחזיק אצבעות לנדב שיכבוש את הלבבות באירופה. Mama, someone broke my heart again. Tell her I don't think I can take it anymore. Whoa, Mama, someone broke my heart again. Now I'm gonna ease my pain, dancing on the floor. Take me out, I'm not in the mood for a broken heart. Gonna dance tonight, forget her, no, she doesn't know what I'm doing on the floor. Did you say hello?
not going home tonight. Oh yeah. Do you like my dancing? Hold me, baby, I'm your trigger. You know that my love is bigger. Check me out. 3, 2, 1, hey! I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun. Let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. This is how we do it. Hey, oh, this is how we do it. Mama, someone broke my heart again. Now I'm gonna ease my pain, dancing on the floor. I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun. Let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. Now dance, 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 dance. Okay, we gotta go. 3 minutes. Bye bye. כן, בהצלחה באירוויזיון שישודר כמובן בערוץ הראשון בחודש מאי. אתם גם